שם חנוכה ומפני המזבח, והיות ואנחנו קוראים ביום השמיני זאת חנוכת המזבח, לכן נקרא זאת חנוכה. זה ביור אחד. אבל מוריי ורבותיי, תשמעו דבר נפלא. הרב צפנת פענח, הגאון רבי יוסף מרוז'ין, הרוגוצ'ובר, גאון עולם, גאון הגאונים היה. יש לו ספר על כללי התורה והמצוות. הוא כותב שם באות נ"ה, בערך חנוכה, הוא כותב דבר נפלא. הוא אומר, דנו הפוסקים, האם ימי חנוכה כולם זה חטיבה אחת, כל 8 ימים זה אחד, או שכל יום מצווה בפני עצמו? והוא אומר, ולדעתי זו מחלוקת רש"י והתוספות. איפה? בואו תשמעו איזה גאונות. כתוב בגמרא במסכת שבת דף כ"ג, הגמרא אומרת, עששית שהיה מדליקה בערב שבת והייתה הולכת ודולקת כל היום. אדם מדליק עששית מערב שבת, והעששית הזאת דולקת ודולקת ודולקת. הגיע מוצאי שבת, צריכים עוד פעם להדליק חנוכיה, לא? מה הדין? אומרת הגמרא, רבי יהושע בן לוי, מחבה ומדליקה. צריך לכבות אותה, את אותה עששית שהייתה דולקת בערב שבת, מחבה אותה ומדליק אותה שוב. מכאן למדו גם בגמרא שם במסכת שבת כ"ג, הדלקה עושה מצווה. לכן לא כתוב מחבה ומניחה, מחבה ומדליקה. מה מדובר שם? רש"י הקדוש כותב, מדובר באדם שהדליק נרות חנוכה בערב שבת, והדליק נר חנוכה אחד גדול שהיה בו שמן לרוב שיכול לדלוק כמה ימים. הגיע מוצאי שבת, מה צריך לעשות מוצאי שבת? באה הגמרא ואומרת מחבה ומדליקה, כדי שניכר שאני מדליק עכשיו לכבוד היום החדש, מוצאי שבת זה יום חדש, מחבה ומדליק. תוספות אומר לא מדובר פה שהדליקו את אותה עששית לכבוד חנוכה. אותה עששית שהדליק בערב שבת זה היה לכבוד השבת, לא מדובר שהדליק לכבוד חנוכה. מה מדקדק הצפנת פענח? מדקדק מדברי התוספות שאם הוא היה מדליק את אותה עששית לכבוד חנוכה לא היה צריך לכבות אותה. מוצאי שבת משאיר אותה, הוא יוצא ידי חובה. בוא נאמר ככה, לפי זה יוצא לפי דעת התוספות, לפי שיטתו, אם אדם לקח נר של 7 ימים, היום יש לך נר נשמה של 7 ימים, לקח נר נשמה של 8 ימים, הדליק בערב חנוכה עד מוצאי חנוכה, לא צריך להדליק נרות חנוכה. כך יוצא לפי שיטת התוספות. הוא אומר במה הם נחלקו? דעת התוספות הם סוברים שחנוכה, כל ימי החנוכה זה חטיבה אחת, זה מצווה אחת. דעת רש"י אומר לך לא, כל יום זה מצווה בפני עצמו. מה נפקא מינה? נפקא מינה אם קטן הגדיל בתוך ימי חנוכה. הרי יש ידוע בימי ספירת העומר, מה אנחנו אומרים? קטן שהגדיל, יש לו בעיה לברך, ספק ברכות להקל. האם קטן שנעשה בין 13 ליום אחד באמצע חנוכה יכול מכאן ואילך להדליק בברכה? האם גר שהתגייר יכול מכאן ואילך להדליק? אומר זו מחלוקת רש"י והתוספות, חידוש עצום. מה אני רוצה לומר בזה? בא הגאון האדמו"ר מלובביץ', כותב בליקוטי שיחות כרך קפה, אומר דבר נפלא. אומר לפי דעת התוספות יוצא שאם כל 8 הימים הם חטיבה אחת, אין האדם מקיים מצוות חנוכה עד שידליק ביום השמיני. כי אם לא השלמת את המצווה, המצווה לא מושלמת, היא לחצאין, לא יצאת ידי חובה. אולי יצאת מדין חצי שיעור במצוות עשה, זה עוד מה יש לדון. אבל הוא אומר יוצא לפי דעת התוספות, כיוון שימי חנוכה הם חטיבה אחת, רק ביום השמיני אתה יוצא ידי חובת הדלקת נרות חנוכה. הוא אומר לפי זה מובן למה היום השמיני נקרא זאת חנוכה. למה זאת חנוכה? כי היום השמיני שהדלקנו נר חנוכה היום בעזרת השם שנדליק, היא עושה את כל ימי החנוכה, כל חטיבה אחת נהיה מצווה אחת. פלא פלאות. למה הדבר דומה? למה שאנחנו קוראים מחר בעזרת השם בתורה על חנוכת הנשיאים, חנוכת המזבח. שם כתוב שי"ב הנשיאים היו מקריבים, כל נשיא היה מקריב ביום שלו קורבן. לאחר שהקריבו כולם הכתוב, זאת חנוכת המזבח. למה? להגיד לך שרק אחרי שכל י"ב הנשיאים הקריבו, רק אז נהיה חנוכת המזבח. מוריי ורבותיי, זה יוצא שהיום השמיני לדעת התוספות הוא העיקר, לכן אנחנו אומרים זאת חנוכת המזבח. אתם יודעים למה הדבר דומה? יש הלכה מאוד מעניינת בדרך אגב. הרי יש לנו דין, כל המצוות כולן, אף על פי שיצא, מוציא. לכן אדם למשל שהוא בעל תוקע, יכול ללכת מבית מדרש לבית מדרש ולתקוע בכמה בתי מדרשות. נכון? אף על פי שיצא, יכול לברך מחדש, מוציא.
הוא הדין קידוש. בהלכות קידוש כותב מרן, אם אדם בא, כבר יצא ידי חובת קידוש, הוא קידש בבית הכנסת, יצא ידי חובת קידוש, אחרי זה מגיע לבני ביתו, רוצה לקדש להם מחדש, יקדש עוד פעם ויברך כל הברכות, אף על פי שיצא מוציא. ואף על פי שבתוך ברכת הקידוש יש לנו ברכת הגפן, והגפן זה נקרא ברכת הנהנין. בברכת הנהנין מה אנחנו אומרים? אם האדם עכשיו בירך שהכל נהיה בדברו, בוא נגיד עכשיו אני בירכתי שהכל נהיה בדברו, אחד אומר לי כבוד הרב, אתה יכול לברך עוד פעם להוציא אותי ידי חובה? יש מושג כזה? אין כזה מושג. למה? אומרת הגמרא, בברכת המצוות יש עניין, זה גמרא בראש שנה דף כ"ט, יש עניין מדין ערבות, מדין ישראל ערבים זה לזה, שאני אדאג להוציא את כולם ידי חובתם, אז אני יכול לברך עוד פעם כי יש לי דין ערבות. אבל בברכת הנהנין, חביבי תברך אתה לא רוצה לברך? לא לברך ולא להתענה, אל תענה, אל תברך, מה אתה רוצה ממני? בואו תשמעו שאלה עצומה. מה יהיה הדין בסעודת שבת? סעודת שבת אני לוקח חלות, שמעו דבר נפלא, מברך המוציא לחם מן הארץ. פתאום נכנסה הבת, הייתה אצל איזה חברה, נכנסה, אומרת אבא, לא שמעתי ברכת המוציא, אתה יכול לעשות לי קידוש עוד פעם? טוב, קידוש אפשר לעשות לה. לעשות ברכת החלה אפשר עוד פעם? אי אפשר. פעם היה מקרה, היה שבת חתן, אמרו לי כבוד הרב תעשה לנו קודיש, תוציא את כל הגברים, כל הגברים תוציא ידי חובה. טוב, אני מוציא אותם ידי חובה, עשיתי קידוש, בא איזה אחת מהנשים עמדה בפתח, אמרה כבוד הרב לנו לא דואגים. אמרת לה אני בא גם אליכם, גם אצלכם אני אעשה קידוש, גם אמרתי אצל הגברים, הלכתי אצל האנשים. אחד אומר לי אדוני הרב אתה עשית קידוש פה, מה אתה עושה עוד פעם? אמרתי לנו אז מה, אף על פי שיצא מוציא, וכך הוא המנהג, אין בעיה. טוב, אחרי זה מגיע אצל הגברים, אני כבוד הרב אתה בוצע לנו. טוב, אני בוצע, מוציא את כולם ידי חובתם. בא אותה ישר אומרת כבוד הרב, ולנו אין מי שיפצע, בוא תפצע לנו. אמרתי לה גברת, יש גבול, וקידוש אף על פי שיצא מוציא, ברכת המוציא לא אומר אף על פי שיצא מוציא. הוא שאל אותי, למה? מה ההבדל? מה ההבדל בין קידוש? הרי בקידוש אני אומר שברכת הגפן זה ברכת הנהנין והיא הופכת להיות ברכת המצוות בגלל המצווה, גם פה ברכת המוציא תהפוך להיות ברכת המצוות בגלל המצווה. למה לא אומרים אף על פי שיצא מוציא? הקושייה הזאת מקשה המגן אברהם, שמעו טוב טוב, בסימן קס"ז סעיף כ'. המגן אברהם מקשה את הקושייה הזאת. מה מתרץ המגן אברהם? הוא אומר בקידוש יש לי חובה לקדש על היין ולהוציא את הרבים ידי חובתם. אז כיוון שיש לי חובה לקדש על היין ולהוציא את הרבים ידי חובתם, זה החובה, זה המצווה, אף על פי שיצא מוציא. גם הגפן שהוא ברכת הנהנין הופך להיות ברכת המצוות. אבל הוא אומר מה שאין כן בסעודה, מה המצווה? יש לנו מצווה כתוב ואכלת? לא כתוב ואכלת, מה כתוב? וקראת לשבת עונג. מצווה להתענג ביום השבת. אם אדם קשה לו להתענג ביום השבת, חוץ צוותכם אדם קיבל קלקול קיבה לא עליכם ושלא יבוא ולא יהיה, שבת לא מסוגל להכניס כלום, חייב לדחוק עצמו לאכול? לא. וקראת לשבת עונג, אתה יש לך מצווה להיות עונג. מה, איך היא תמצא? מה ההכשר של המצווה? אם אתה יכול לאכול זה יקרא עונג, אם אתה לא יכול לאכול זה לא נקרא עונג. לכן נמצא שהכשר מצווה זה אכילה, זה לא עצמו מצווה. קידוש של ליל שבת, גם אם אדם כואב לו הבטן חייב לעשות קידוש, אין מה לעשות. יש מצווה וחובה לעשות קידוש. אולי תן למישהו חייב לשתות את היין, אבל חייב לעשות קידוש. אבל מה שאין כן סעודה, לא חייב לעשות סעודה, אלא הסעודה היא הכשר מצווה למצוות וקראת לשבת עונג. אומר הרב לפי זה יבואר דבר נפלא, שימו לב. אומר הרב, לגבי קידוש הוא חובה, הופך להיות ברכת הגפן, ברכת המצוות, אף על פי שיצא מוציא, אתה יכול להוציא. אבל לגבי ברכת המוציא, יש מצוות עונג. זה שאני אוכל ואני נהנה זה עוד דבר, זה רק הכשר מצווה. פה אני לא אומר בברכת המוציא, אף על פי שיצא מוציא, לא אומרים. עכשיו תשמעו דבר נפלא לפי זה. זה מצווה, לא, יש מצווה 3 סעודות, זה אסמכתה. יאכלו היום, שבת היום להשם, היום לא תמצאו בשדה, הגמרא מביאה 3 פעמים היום, יש אסמכתה, נכון, אבל זה לא מצווה. המצווה זה קראת השבת עונג. כל המצווה בשבת להתענג, והראיה, יש בסימן רשפ"ח, כותב מרן לגבי מי שיש לו למשל חלום, חלום מבעיל, מבעית, מפחד, רוצה להתענות באותו היום, מה הדין? מותר לו, כי יפה תענית לחלום באותו היום, כי יש לנו עורף. מותר לו להתענות, אבל לוותר על קידוש של שבת הוא יכול? אי אפשר. וקידוש של שבת זה חובה גמורה, אי אפשר לבטל. עד כדי כך, סתם שתדעו, פעם הייתי בחדר יולדות.
והיה שם איזה אחד, אומר לי, כבוד הרב, אני הייתי אתמול עם אשתי בלידה בליל שבת, לא עשיתי קידוש. מה הדין? כל היום כולו צריך לעשות קידוש של ליל שבת. הוא לא יכול לוותר, בבוקר יעשה את כל הנוסח של הלילה. אמנם לא צריך להגיד ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, אבל ברכת מקדש השבת זה חובה. עד שתשכח, מה זה חובה? חייב לעשות זה. פעם סיפר לי זה אחד, אמר לי, כבוד הרב, אני אמרתי לאשתי, בואי תשמעי, במקום לעשות נופש, לישוע, אתה יודע, לנסוע לבית מלון, שכאילו אוהבים לנסוע לבית מלון, לא? רוצים לכבוד היום הולדת של אשתו, לכבוד היום הולדת שלו. היום תאמינו לי, באתי למוסר, היה אחד סיפר לי בדיחה, אומר לי, כבוד הרב, רוצה לשמוע בדיחה? אומר, היה איזו אישה אחת, שבעלה אמר לה, תשמעי, עוד מעט מגיע היום הולדת, איזה מתנה את קונה לי? אמר לו, מה אתה מבקש? נו, תגיד מה אתה מבקש. אמר, אני רוצה דבר שמגיע בשנייה אחת, 1 עד 100. מה הוא התכוון? הוא התכוון לאוטו. אמר, אוטו, לוחצים שנייה אחת, אתה מגיע ל100, קני לי אוטו, אני רוצה אוטו. ההיא קנתה לו מתנה, ואמר לו, תשמע חביבי, צא לחניה ותראה מה הבאתי לך. הוא בטוח הביאה לו איזה סיאט, לא יודע מה הביאה לו. יוצא לבחוץ בה, רואה קרטון, פותח אותו, רואה משקל, אומר לו, תעלה, תראה, מ1 עד 100 בשנייה אחת תגיע. בר מינן, כן? בכל אופן, מוריי ורבותיי, שלא נדע מצרות. בכל אופן, מה שאני רוצה לומר, איפה היינו? לא, אמרתי, היה זוג, שאמר, הבעל אמר לאשתו, תשמעי, במקום לנסוע לנופש, תעזבי אותה, בשביל מה ניסע לנופש? נשלח את הילדים לסבתא, ואני ואת נשאר בבית, נהיה כמו זוג יונים, נחזור לנופש, כן? כאילו אנחנו נמצאים עכשיו, כאילו התחתנו היום. שלח את כל הילדים, הלך להתפלל, סיפור אמיתי, אני מספר לכם, הוא סיפר לי אותו, הבן אדם. חזר הביתה, ראה אשתו ישנה על הספה, מסכנה משעמם לה, בעלה היה בתפילה, היא נשארת לבד, נרדמה על הספה. אמרתי, אתה יודע מה, לא נפריע לה. גם אני שם קצת, אני עייף, כל היום עבדתי באיזה מאפייה, היה עובד, גם אני שם קצת. שניהם נרדמו, קמו אחרי עלות השחר. שניהם בספה, עד עלות השחר. ואז הוא אומר לי, כבוד הרב, אתה יודע מה, הסתפקתי, מה אני אעשה? לעשות קידוש, אני צריך, אבל כבר הגיע עלות השחר, הגיע הזמן תפילה, לא יכול לאכול. לעשות קידוש אחרי התפילה, הנה מה טוב, אני חייב לשתות משהו, התייבש לי הפה, רוצה לשתות קפה. איך אני יכול לשתות קפה בלי שעשיתי קידוש של ליל שבת? אמר לי, כבוד הרב, היה מותר לי לשתות או לא היה מותר? הוא לא שתה מסכן, מותר לו לשתות או לא? מה אתם אומרים? בשו"ת האלף לך שלמה, רבי שלמה קלוגר, כותב באמת אסור. הוא אומר למה? חובת הקידוש היא רביע עליה, היא חובה לקדש מליל שבת ועד כל היום כולו. לא קידשת, אתה חייב לקדש. מרן הרב עובדיה כותב דבר נפלא, אומר, ואני לא כן עמדי. הוא מביא את הגאון רבי שלמה קלוגר, אומר, אני לא כך סובר. למה? אומר, מאחר והגיע הזמן תפילה, ומרן פסק לנו בסימן פ"ט שאסור לאדם לאכול קודם תפילתו, אז הוא לא יכול לאכול. מה תגיד? תעשה קידוש, אבל אין קידוש אלא במקום סעודה. נמצא שלשעה חדה פקע חובת הקידוש. לכן אוכל לשתות קפה, לא יאכל, ישתה קפה או משהו אחר, ויתפלל, ואחר כך יעשה ביום שבת קידוש של ליל שבת. כן. עכשיו מוריי ורבותיי, אני חוזר לעוד דבר מאוד מעניין, ותכף אני אבהר איך זה קשור לחנוכה. מה כל זה קשור לחנוכה? אני אבהר. אנחנו יש לנו חובה לברך 100 ברכות בכל יום. תקנה. יש תקנה שדוד המלך תיקן, יש האמת, הרב ספר המנהיג, רבי אברהם בר נתן הערכי כותב, שהיא תקנת משה רבנו עליו השלום, במעמד הר סיני. זו הייתה תקנה במעמד הר סיני, שמשה תיקן בדעתו לברך 100 ברכות בכל יום. נמצא ש100 ברכות זה חובה או רשות? חובה. כך פסק מרן בסימן מ"ו, וכך לשון הגמרא במסכת מנחות דף ג'. רבי מאיר אומר, חייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום, זה חובה, אין פה פשרות. עכשיו בואו תראו מה שקורה. בן אדם מתחיל לברך 100 ברכות, הגיע בשעת המנחה נגיד ל80, מספר 80, עוד לא גמר 100 ברכות. ניתן דוגמה. עכשיו יבוא חבר שלו יגיד לו, תשמע, אני מסתפק אם בירכתי שהכל או לא, אתה יכול לברך להוציא אותי ידי חובה עוד פעם? או אני לא יודע, עכשיו מברכים, אני חוזר, בא איזה אחד חוזר בתשובה, אומר לו, כבוד הרב, מה מברכים על זה? תברך תוציא אותי. אבל הוא כבר בירך. יכול לחזור ולברך להוציא אותו או לא? אסור. שואל הפרי מגדים, למה? אם יש לך חובה לברך 100 ברכות בכל יום, זה חובה, נכון? אבל שנייה, יש חובה לברך 100 ברכות בכל יום. עכשיו הוא נמצא רק בברכה ה-80. אז גם אם בירכת שהכל, תברך עוד פעם שהכל, מדין 100 ברכות. למה לא תברך עוד פעם שהכל?
כמו שברכת הגפן, אני אומר, אף על פי שברכת הנהנין, כיוון שיש מצווה לקדש, ברכת הנהנין הופכת להיות ברכת המצוות, גם פה תגיד אותו דבר. עכשיו הברכה הזאת, שאני מברך עוד פעם שהכל, כיוון שיש לי חובת 100 ברכות, ועדיין זו ברכה שנמצאת בתוך 100 ברכות, תגיד שיש חובה לברך שהכל? לא אומרים ככה. למה? יש בזה אריכות, לא אכנס לפרטי ההלכה. הפרי מגדים אבל מתרץ דבר אחד. הוא אומר שאנחנו מברכים 100 ברכות בכל יום, הברכה זה לא חובה, אלא 100 ברכות זה חובה. אבל כל ברכה וברכה זה רק הכשר מצווה. בהכשר מצווה לא אומרים אף על פי שיצא מוציא. כמו חלות שאמרנו, אדם שמברך על החלות ברכת המוציא יכול להגיד עוד פעם ברכת המוציא? לא יכול, זה הכשר מצווה, לא אומרים אף על פי שיצא מוציא. אבל הגאון מבריסק כותב דבר אחר. הוא אומר, אתה יודע מתי אדם מקיים מצוות 100 ברכות? לא כל ברכה וברכה שהוא ברך, כל ברכה יש לו מצווה שהוא בירך. ברכת 100 ברכות היא מתקיימת מתי? בברכה 100. אז כל זמן שאתה לא מגיע לברכה 100, כל הברכות שתברך אינן מצווה. מה זה מתקשר אלינו? אומר הצופנת פעניה, אומר לדעת התוספות, תדעו לכם, זאת חנוכה. אתה יודע מתי האדם מקיים את ימי החנוכה, מקיים מצוות ימי חנוכה? רק כאשר בסוף ביום השמיני ידליק נר חנוכה. אבל אם לא ידליק ביום השמיני, כל ימי חנוכה הלכו להם. כך הוא כותב לדעת התוספות. אומר הרב, לפי זה יבואר למה נקרא היום הזה זאת חנוכה. זה עושה את חנוכה, היום הזה עושה את חנוכה. אבל יש עוד ביאור נפלא מאוד, ביאור נפלא. הרב לאורות נתן כותב דבר פלא פלאות. הוא מביא את המהר"ל שקשה בספרו נר מצווה. מדוע ולמה אנחנו עושים חגיגה 8 ימים על הנס שנעשה שהדלקנו נרות חנוכה? איפה מצאנו שעושים מצווה, איפה מצאנו שעושים אזכור לנס על שקיימנו מצווה? בן אדם היה בכלא, לא היה לו 10 ימים תפילין. פה איזה מישהו פתאום הכניס לו תפילין, הביא לו. זה אחד אמר לי היום, כבוד הרב, בא איזה מישהו להניח תפילין, אז הוא אומר לו, בא להניח תפילין, אומר לך, תגיד, אני יכול להניח תפילין האלה? לא להניח תפילין היום. הוא אומר לו, לא, זה של רבנו תם. הוא אומר, טוב, שיבוא רבנו תם, שתגיד לי. הוא אומר לו, לא, זה תפילין של רבנו תם. הוא חשב רבנו תם זה בן אדם, כן? הוא אומר לו, שיבוא רבנו תם, תגיד לי. בכל אופן, מוריי ורבותיי, אדם עכשיו לא יניח תפילין בגלל שהיה בבית האסורים 10 ימים. לא יניח תפילין. עכשיו הגיע הזמן של הנחת תפילין, פתאום מישהו בא, דחר, הכניס לו תפילין. מה יעשה יום נס? אומר, וואו, איזה יום. מעלה, בסדר, אבל לא מצאנו כזה דבר. מה עומק הקושייה? כותב על הרב לאורות נתן, עומק הקושייה של המהר"ל היא על פי הגמרא בברכות דף ו'. הגמרא בברכות דף ו' אומרת, חשב אדם לעשות מצווה ולא עשה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה. ישראל שבאותו אדר, אחרי שפרצו פרצות היוונים, נכנסו להיכל. למה נכנסו להיכל החשמונאים? רצו להדליק את הנרות. היה להם חשקה ותאווה להדליק את הנרות, נכון? היה להם רצון. אם יש להם רצון ולא היו מוצאים פח אחד של שמן, לא היו מוצאים. מה היה מעלה עליהם הכתוב? כאילו הדליקו 8 ימים. אז למה מבטאים את הנס הזה? מבטאים את הנס, איזה נס נעשה שדלקנו 8 ימים. גם בלי הנס הזה, עצם זה שהיה להם רצון להדליק 8 ימים, זה כאילו הדליקו 8 ימים. למה מבטאים את הנס הזה? קושייה עצומה שמקשה המהר"ל. אומר המהר"ל דבר נפלא. תשמעו מה אומר המהר"ל. הוא אומר, דע כעיקר הימים הללו שאנחנו עושים אותם ימי הלל ושמחה הם בגלל סיבה אחת ויחידה. לא בגלל הדלקת השמן, אלא בגלל נס המלחמה. אומר, ושים ליבך כי בתפילה אנחנו לא מזכירים את השמן. בתפילה אנחנו אומרים ועל הניסים, מה אומרים? מעשת הגיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים מורשעים ביד צדיקים וטמאים ביד טהורים וזדים ביד עוסקי תורתך ולך עשית שם גדול. איזה נס גדול היה, קידוש שם שמיים גדול, היה נס המלחמה. בכלל לא בגלל הדלקת הנרות. פלא, כך כותב המהר"ל. אומר המהר"ל, אז ככה למה מדליקים נרות? הלוא הגמרא אומרת במסכת שבת דף כ"א, מהי חנוכה? על איזה נס קבעוה? אומרת הגמרא שבאו היוונים וטימאו את כל, פרצו פרצות, טימאו את כל השמנים, בא בית החשמונאים נכנסו בפנים ולא מצאו אלא פח אחד של שמן. משמע מדברי חז"ל שעיקר הנס היה מציאת השמן. אז איך כותב המהר"ל? לכאורה מה הוא סותר את דברי הגמרא? אומר המהר"ל לא, תדע דבר נפלא. אמרו חז"ל, אם נגיד לחגוג את ימי החנוכה על נס המלחמה, מה היו מסבירים את נס המלחמה? בדרכי טבע. היו אומרים נכון, הם היו מעטים.
אבל אתה יודע שהישראלים האלה מתוחכמים, לא? כמו היום, אנחנו נגד איראן. תראה איך איראן קיבלו מאיתנו פחד. אז מה האנשים מסבירים בדרך הטבע? אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא מפיל עליהם ממטה ופחד. אנחנו יודעים שכל מה שקורה איתנו כיום, ואנחנו יושבים פה במוסאוף, בלי שיש טילים עפים על ראשנו, זה ניסי ניסים. אנחנו מכירים שההשגחה האלוקית עושה איתנו בכל רגע נס. אבל לא כל אחד מכיר בזה. מה יש כאלה יגידו? יגידו, תשמע, ישראל מתוחכמת, בוא נעמוח של היהודים, אין עליו, ויש להם גם מכשירים מיוחדים, ויש להם המוסד. אתה יודע, אחד אמר לי, תשמע, כבוד הרב, למי יש מוסד כזה? על מה אתה מדבר? כאילו ישר הוא תולה את זה במוסד. אמרתי לו, למי יש מוסד כזה? ראית מה קרה עם המוסד ב7 באוקטובר? ראית מה קרה? אף אחד לא ידע מה הולך להיות. אז אל תתעלה בעצמך, אלא מה? כל זה נס. אומר המהר"ל, אבל יש פחד, פחדו חכמים, שעם ישראל יבטאו את נס חנוכה בדרכי הטבע. לכן מה אמרו? אמרו צריך להדליק את הנרות. למה להדליק נרות? כמו שהנרות הם היו נס מעל הטבע שהדליקו 8 ימים, גם נס המלחמה היה מעל הטבע. נמצא אומר המהר"ל, כעיקר 8 ימי חנוכה, למה הם? בגלל נס המלחמה, כך שלפי שיטתו. הוא סובר כל הנס שאנחנו מודים עכשיו בימי חנוכה זה על נס המלחמה. אלא מה? כיוון שנס המלחמה אמרנו יכולים להסביר אותו בדרכי הטבע, לכן מבטאים אותו בנרות, שהדלקת הנרות הם היו נס מעל הטבע. ומה אומרים לעצמנו? תראה, כמו שהדלקת הנרות היה נס מעל הטבע, כך נס המלחמה היה מעל הטבע. זה הסיבה. לפי זה כותב בספר לאורות נתן, לפי דברי המהר"ל שהזכרתי עכשיו, אומר דבר נפלא. ידוע קושיית הרב בית יוסף בסימן תר"ע, מקשה הרב בית יוסף, מדוע עושים 8 ימים נס? הרי מצאו פח אחד של שמן? היה ראוי להדליק ממנו יום אחד? למה עושים 8 ימים נס? למה 8 ימים? מה אומר רב בית יוסף? שתירץ 3 תירוצים. אחד מתירוציו הוא כך, שביום הראשון כשלקחו את הפח ורוקנו אותו לתוך הקנים של המנורה, התמלא הפח בחזרה בשביל היום השני. וכך כל היום ויום, ביום השני היו ממלאים את קנה המנורה, נתמלא הפח בשביל היום השלישי. נמצא שכבר ביום הראשון עשה נס. שואל הפרי חדש, אם ככה בסדר, אז יום ראשון מובן זה נס, אבל ביום השמיני זה לא נקרא נס. למה? כי ביום השמיני איך הדליקו מהפח שהתמלא ביום השביעי, אז יום השמיני זה לא נס. אז למה עושים אותו יום נס? אומר הפרי חדש, צריך לומר שהיום השמיני עושים אותו יום נס, זכר לניצחון המלחמה. אומר הרב, לפי דברי הפרי חדש ולפי מה שהזכרתי מדברי המהר"ל, יובן היטב למה קוראים את זאת חנוכה זאת חנוכה. למה זה נקרא זאת חנוכה? כי כל מהותה של חנוכה זה נס המלחמה. ואיך מתבטא הנס הזה ביום השמיני? למה? כי כמו שאמרנו, ביום הראשון זה נעשה נס ליום השני, ביום השני ליום השלישי, ביום השביעי גם כן שהתמלא הפח כבר נעשה נס ליום השמיני, אז יום השמיני זה נמצא בגדרי הטבע. למה עושים אותו יום נס? כדי להנציח את נס המלחמה. אז מה שמוכיר לי את נס המלחמה ומה שמראה לי שאנחנו עושים לנס המלחמה זה יום השמיני, לכן נקרא זאת חנוכה. מוריי ורבותיי, יש עוד ביאור, יש הרבה ביאורים, כן, יש הרבה ביאורים, אבל עוד למה נקרא זאת חנוכה? אני אגיד לכם דבר נפלא. כל הביטוי של הנס הוא מתבטא גם כן לראות את הטבע כמעל הטבע וכעל הטבע כטבע. יש בגמרא במסכת תענית דף כ"ה, הגמרא אומרת יום אחד נכנס רבי חנינא בן דוסה לביתו וראה את ביתו בוכה, אתה בוכה, אמר לה למה ביתי? המאי כעציבת, למה את עצובה? אמר לו אל תשאל, התחלף לי כלי של שמן בכלי של חומץ והדלקתי ממנו נרות לשבת. לקחתי בטעות חומץ והדלקתי ממנו נרות לשבת. שואלים המפרשים, הדלקת? אז למה את בוכה? נדלק הנרות, מה את בוכה? הפשט הפשוט שהיא בכתה כי חששה שהחומץ הזה יכבה, זה הפשט הפשוט. אבל יש ביאור יותר עמוק למה היא בכתה. אומר בספר צדקת הצדיק, היא פחדה שאם נעשה לה נס יתגאה ליבה. מה היא תגיד? הנה אני ראויה למעשה ניסים. למה נעשה לי נס? הנה אני ראויה, סימן ש... ואז חס ושלום מה קורה? מנקין לה מזכויותיה. אני סיפרתי פה במוסאיוף, היה לי מעשה מדהים. נסעתי עם איזה נהג אחד לשיעור ביישוב אדם. ביישוב אדם בדרך יש חיזמה, מכירים חיזמה? אמר לי כבוד הרב, מה דעתך ניכנס לחיזמה נתדלק שמה? אמרת לו חביבי, שמה? כתוב עליה עמוד אדם במקום סכנה ויאמר עושים לי נס,
ואם תמצא לו מה עושים לו נס, מנקי לו מזכויותיו. למה ניכנס לכאלה מקומות מסוכנים? לא, אני כבוד הרב הרבה מתדלקים שם, תכנס, תעשה אותו, תכנס, שיגע אותי. עודנו מדברים, כבר נכנסנו לחיזמה. אני מוצא את עצמי בחיזמה. אני רואה אותו נועל את הדלתות, פותח את החלון כמו כספומט, כזה קטנצ'יק. אומר לערבי, תגיד, אפשר 100 שקל בבקשה? 100 שקל דלק? אני אומר לו, תגיד לי, מה קורה? אומר לי, לא, תשמע, מסוכן פה. אמרתי לו, אמרתי לך, תכנס פה, מסוכן. עודנו מדברים, הגיע ג'יפ, 4x4, יוצאים 4 גברתנים, נראים כמו אריות. הוא ראה את זה, גם אני נבנתי, האמת, זה היה נראה מפחיד, כאילו באים, לא יודע מה לעשות לנו. יוצאים גם במהירות מהרכב. הוא נתן גז, אני אומר לו, רגע, הצינור של הדלק בתוך האוטו. אומר לו, מעניין אותי. אמרתי לו, אתה מפחד, אמרתי לו, אמרתי לך כתוב, אל יעמוד אדם במקום סכנה ויאמר עושים לי נס, ואם תמצא לו מה עושים לו נס, מנקיל לו מזכויותיו. מה זה מנקיל לו? אומר בספר צדקת הצדיק, מנקיל לו מהזכות שלו. אדם שלא נעשה לו נס, הכל אצלו בדרכי הטבע, אין לו על מה להתגאות. אבל פתאום שאדם נעשה לו מעשה ניסים, מה הוא מרגיש? לי יאה ולי נאה שיעשה מעשה ניסים. מה לא מגיע לי? אדם בטוח כבר בעצמו, מנקיל לו מזכויותיו. פחדה ביתו של רבי חנינא בן דוסה, שהיא לקחה את החומץ והדליקה ממנו נרות לשבת. מה היא חששה? שחס ושלום מתפעפע בליבה איזה מידת גאווה. הייתה יראה מהמידת גאווה הזאת, לכן בכתה. מה אמר לרבי חנינא? אמר לסוד, מי שאמר לשמן והדלק, הוא יאמר לחומץ והדלק. אם תדעי לך גברתי, שגם על שמן שדולק זה ניסי ניסים. מה שמן דולק זה לא נס? גם זה נס. מוריי ורבותיי, זה גם כן הביטוי של נס חנוכה. שאנחנו אומרים ביום הראשון מצאו פח אחד של שמן, היה ראוי להדליק ממנו 8 ימים. נכון, היה ראוי, אבל שמן שדולק זה לא נס? באו חז"ל ואמרו, חביבי, לא רק 8 ימים ננציח אותם, לא רק את 8 ימים, אלא גם את היום הראשון שמצאו פח של שמן שהוא בדרכי הטבע, צריך להנציח את הנס. בערב חנוכה היה לי תלמיד ביישוב אדם, לא עליכם, קיבל אירוע מוחי, שם ירחם, קיבל אירוע, הובילו אותו מהר לבית החולים סורוקה תוך כדי עבודה, שלא נהנה מצרות. מצלצלים אליי, אומרים לי, כבוד הרב, שמעת פלוני קרה כך וכך וכך. שאלתי, ניסיתי לברר אצל החבר'ה וכולי, לא משנה, בסוף הגעתי אליו, צלצלתי. הבן אדם עונה לי, בקושי יכול לדבר, התחיל לגמגם בצורה שם ירחם בשמו ויציל. שמעתי את זה, אמרתי, תראה מה זה, בן אדם הוא הר אדם, אתם לא יודעים, הר אדם. פתאום בשנייה אחת קורה כך. עשינו מיד תפילות וכו' וכו'. יומיים אחרי זה אני מצלצל אליו, הוא אומר לי, הרב, מה נשמע, מה קורה? לא הבנתי מה הולך פה. אתה לפני יומיים מסכן, הם גם לא יכול להוציא חצי מילה מהפה. אומר לי, הרב, אני לא יודע, הרופאים אומרים מעשה ניסים, מעשה ניסים. ממש הבן אדם התחיל לדבר רגיל. אמרתי לו, אתה יודע מה הנס? שאני גם כן מדבר רגיל, לא רק אתה. לא רק זה שקיבל אירוע ואחרי זה מדבר רגיל זה נס, אלא כולנו זה נס. בכי אנחנו זה לא נס, מדברים רגיל, נושמים רגיל, אוכלים רגיל, זה לא ניסים? זה ימי החנוכה. אבל מוריי ורבותיי, כותב הרב המהר"ל בנר מצווה, כותב דבר נפלא. אומר המהר"ל בספרו נר מצווה, דע כי בדרך העולם השבע הוא נקרא טבע. 7 ימי הבריאה הם נקראים טבע. מספר 8 מה זה נקרא? למעלה מהטבע. תמיד מספר 8 זה למעלה מהטבע. אומר זאת חנוכה, המיוחדיות שיש בזאת חנוכה, שאנחנו מוסיפים את היום השמיני. למה? כדי להורות שכל הטבע הנראה כטבע הוא באמת מעל הטבע, הכל זה אלוקי. לכן נקרא היום השמיני הזה זאת חנוכה. זה המהות של מצוות החנוכה. מה זה זאת חנוכה? המהות של מצוות חנוכה, לראות את כל הטבע איך הוא למעלה מן הטבע. הכל זה נס, הכל זה נס אלוקי. אומר הרב, בפרט בנס חנוכה, שזה נקרא נס להתנוסס. מה זה נס להתנוסס? אומר, נעשה נס בתוך נס. לא די שבאו וטימאו לנו את כל השמנים, וכמעט שנמחקה העבודה מבית המקדש, וניצולו עם ישראל ולא נדבקו באותה טומאה של תרבות יוון, אלא הנס הפילי השני שמצאו פח של שמן ומיד החזירו את העבודה למקדש. זה נקרא נס להתנוסס. אומר הרב, זה נס גדול מאוד, זה מראה כמה הנס הזה הוא גדול. לכן זאת חנוכה הוא יום גדול. אחד הדברים, דרך אגב, יש בספר עטרת ישועה, אחד האדמו"ר מדיג'יקוב, הוא כותב דבר נפלא. אומר, דע כי ביום זאת חנוכה
אדם שמדליק נרות, הנרות הללו הם נרות של רפואה. הוא אומר, כתוב להדליק נר חנוכה בגימטריה 600 כמדומני 77 כמדומני. רפואה שלמה, אומר גימטריה 678. נמצא עם הכולל זה אותו דבר. אומר הרב זה רמז, דע לך כל החנוכה, השמן שנותר, יש בו סוד גדול מאוד. השמן שנותר הוא סגולה לרפואה כידוע. כמובן לא מה שבתוך החצי שעה. מה שבתוך החצי שעה זה נקרא מוקצה מחמת מצווה, אסור לנו ליהנות ממנו. לא רק ליהנות, אלא אם נפל מן השמן הזה לתוך תבשיל, צריך פי 60 כנגדו. צריך פי 60. אני הספרתי פה פעם, היה לי מעשה כזה, הנחתי בבית כוסית מהשמן, מהנותר של ימי חנוכה, באה אחת הבנות, עשתה מזה חביתה. חשבה שזה שמן של הסופגניות. עשתה מזה חביתה, אסרה את המחבת, אסרה את החביתה. אמנם, אם באמת שמו בתוך תבשיל ואין פי 60, בוא נגיד אין פי 60 כנגדו, בוא ניתן דוגמה, אם היה שמן מותר, ושמה קצת תוספת של השמן האסור, אז אין פי 60, מותר להוסיף עליו ולבטלו. זה מותר. למה? מרן פוסק ביורה דעה בסימן צדיק ט' סעיף ו'. דרבנן, כל דרבנן מבטלין איסור לכתחילה. דאורייתא לא מבטלין איסור לכתחילה. אבל אתה רואה שהשמן שתוך חצי שעה הוא נקרא מוקצה מחמת מצווה. לאחר חצי שעה, אם השמן היה אחרי חצי שעה, שם כותב הרב משנה ברורה צריך לעשות תנאי אם תרצה להשתמש בו. דעת מרן פאר הדור לא צריך לעשות תנאי. עצם זה שדלק כבר חצי שעה, אחר ההדלקה מה אתה עושה? מכבה את הנרות אם תרצה, יכול להשתמש בו, זה מסוגל מאוד למצוות שאי אפשר לתאר לשער. מסוגל מאוד לבריאות. זה כתוב בגמרא בסוכה דף למ"ח, כן? להשתמש על יד לשתות? כן, לקחת את זה, למרוח על היד, למרוח לדלקות, סגולה פלילית. למה? כתוב בגמרא בסוכה דף למ"ח, הגמרא אומרת שיירי מצווה מצילין מן הפורענות. זה שיירי מצווה, זה מצילים מהפורענות. בפרט שושנה ברק, בדוק. כן, מעשה נס לשושנים, כן, כתוב, נתנו בזה רמזים, אבל דעו לכם זה בדוק להרבה דברים. אני זוכר שלא עליכם שחליתי בקורונה, הייתי מאושפז בית חולים, ואמרו לי שיש לי דלקת ריאות. לקחתי, מרחתי מהשמן הזה, הכל נעלם כלא היה. השתבח והתעלה הדור, יש סגולות נפלאות, ידוע הדבר הזה, סגולה בדוקה ומנוסה הדבר. כתוב, אבל כותב הרב עטרת ישועה, תדע לך בפרט השמן של זאת חנוכה. אומר זאת חנוכה, יש בו רפואה שלמה, גם בהדלקה עצמה, שאדם מדליק בעידור ובחיבור מצווה, לא רק השמן, אלא ההדלקה עצמה יש בו סגולה רפואה שלמה. אומר וסימנך, להדליק נר חנוכה בגימטריה, עם הכולל רפואה שלמה. אומר זה סימן נפלא. לכן דעו שיש סימן יפה הוא, לדעת שזאת חנוכה זה זמן גדול מאוד. מוריי ורבותיי, אסיים בדבר אחד, הרב הגיע, אסיים בדבר אחד. הרב לאורות נתן כותב, אומר יש מצווה שהביא אותה מרן בסימן תרע"ז סעיף ד'. מה כותב שם מרן? כותב המותר שבשמן, מה עושה איתו? שורפו ביום השמיני. נכון? שורפו כותב מרן לעצמו. מה זה שורפו לעצמו? אומר דע כי יום שמיני, שזה זאת חנוכה, הוא כמו איסרו חג. מה זה איסרו חג? לקחת את כל האורות שקיבלנו בחג ולקשור אותם ולקחת אותם אלינו. זאת אומרת להיות כלי לקבל את האור של ימי החג. אומר דע ביום הזה, אומר נהגו לקחת את כל הפתילות והשמנים ביום זאת חנוכה מחר, לוקחים את הפתילות והשמנים ושורפו, עושה מהם מדורה. מה זה מדורה? זה להבעיר, הוא אומר כאש של עבד את אהבת התורה בליבו, שורפו לעצמו. זאת אומרת, מה הוא אומר? הרי כל העניין של נרות חנוכה זה להדליק אותם בעידור ובחיבור מצווה. לכן כתוב הזהיר בין רב לבין תלמידי חכמים, זה העניין של נרות חנוכה. ביום השמיני אני לוקח את כל הפתילות והשמנים של כל הימים, לוקח אותם במקחת ושורפו לעצמו, לוקח עושה מהם מדורה, ואומר כמו שהמדורה הזאת היא אש של עבד, כך אני לעצמי רוצה להיות אש של עבד בעבודת השם. לכן אומר דע שמסוגל מאוד הדבר הזה. פעם באמת אחד אמר לי, כבוד הרב, יש סגולה נפלאה, קח את השמן הזה שאתה שורף אותו, תעביר אותו ב4 פינות הבית, זה העשן הזה מעיף כל מיני דברים, רוחות רעות וטללים רעים.
אמרתי לו איפה זה, זה כתוב על לולב, לא כתוב על זה על שמן, איפה כתוב? זה לא יודע איפה הביא את הדבר הזה. אבל הרעיון הוא רעיון אמיתי לפי מה שכותב הרב לאורות נתן, הרעיון הוא נכון. השמן והפתילות של כל הימים אני הוגר אותם ומדליק מהם מדורה, זה להגיד, כמו שכל הימים הייתי צריך להדליק בהידור ובחיבוב מצווה, עכשיו אני לוקח ועושה מזה מדורה לעצמו, לוקח לקח טוב לעצמו, שכל עבודת השם שלי תהיה כאש של עבד בעבודת השם, בחשקה, בהתלהבות. תדעו לכם סוד, בזה אסיים. הבני יששכר כותב, הוא אומר, דע כי כל המצוות כולם שאנחנו עושים יש בהם אור המקיף, אור הגנה. הוא אומר, אבל איך האור המקיף הזה מגן בעדנו אם אתה עושה אותם את המצווה בשמחה? יש אחד, תראה אותו מגיע בבוקר, מניח תפילין, מתעטף בציצי, עושה הכל כאיך אומרים, כלאחר יד, או בכבדות. זה לא נותן אור במצווה. אם אתה רוצה לקבל את האור הגדול, האור המקיף שיש במצווה, הכל בשמחה ובטוב לבב, כאש על עבד. אז יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכנו, שנזכה לעובדות תמיד בשמחה ובטוב לבב, אמן ואמן.